תחושות טובות, אנחנו מגיעים אחרי שתי ניצחונות השבוע. אני מקווה שאנחנו נבוא באותה גישה, באותה אינטנסיביות, משחק מאוד מאוד חשוב לנו, וחשוב גם להם, כי הם נאבקים על המקום שמשאיר אותם בליגה. לא יהיה פשוט משחק חוץ, אבל אנחנו נבוא, כמו שאמרתי, עם המשחק שלנו, ואני מקווה שמהרגע הראשון אנחנו נבוא ליזום, ללחוץ ולהיות סופר אגרסיביים, ולסיים באמת את מה שאנחנו חולמים עליו כבר המון המון זמן בשבת הקרובה. לא, אני מבחינתי פחות בלחץ, ואני מרגיש שגם השחקנים, כי אנחנו באמת עושים כבר ריצה ממש יפה בתקופה האחרונה. בסוף זה תלוי בנו. גם אם מכבי נתניה היום נצחים במחזור האחרון, והפער היה נשאר 4, בסוף זה תלוי בנו, וזה מה שאני אומר תמיד לשחקנים. גם מחר, המשחק הזה יהיה תלוי בנו. אנחנו, כמו שאמרתי, אמנם פוגשים קבוצה שנלחמת על החיים שלה, ותבוא להיות נמוכה ולצאת למעברים ומאוד אגרסיבית. אנחנו נבוא מוכנים לזה ולעשות הכל. כמו שאמרתי, מקווה מאוד שאנחנו נסיים את זה מחר. תודה רבה, שיהיה בהצלחה. תודה ושבת שלום.